סבתוש, מאחר ואת מתחילה את השנה עם רגל ימין חדשה, תני לי השראה לשנה החדשה. איך שומרים על שמחת הרוח? ומה את מברכת אותי? חושבים תמיד רק על טוב, על דברים טובים. על האנשים תמיד חושבים את הצד הטוב שלהם. לא חושבים על הצד הרע. לפעמים גם אין. ותמיד שמחים עם כל האנשים במאור פנים. תמיד חברים, ואף פעם לא מתרגזים, משתדלים בכל אופן. זאתי סבתא רחל שלנו, השמחה והצוחקת. בחודשים האחרונים יצא לי לבלות הרבה לצד סבתא. היו אלו רגעים יקרים מפז עבורי. סבתא העבירה אליי כוחות אדירים בעצם היותה היא. מדי פעם ביקשתי רשותה לצלם, וכך נאספו אצלי קטעי ראיונות ספונטניים וללא הכנה מוקדמת. בנובמבר האחרון התכנסנו איילה ואני להכין עם סבתא את עוגת הגבינה שלה. איילה ואני, שנולדנו באותה השנה, היינו חלק מהשלישייה של סבתא. היינו קשורות אליה וממוגנטות אל טוב הלב שלה משחר ילדותנו. כמו לכל שאר הנכדים, סבתא הצליחה לתת לכל אחת מאיתנו את התחושה שהיא רצויה ומיוחדת ואהובה. האהבה אליה רק הלכה והתעצמה עם השנים. בכל יום הולדת או שמחה חיכתה לנו עוגה ופתק. לפעמים אנשים לא יכלו להבין ממה ההתרגשות הגדולה, הרי זו בסך הכל עוגה בתבנית חד פעמית. אבל העוגה של סבתא היה את הטעם הטעים בעולם. כל אהבת העולם הייתה מוגשת לנו בשלוש שכבות. היה רק יפה. מה, הסתדרת? צילמת? לא. אוקיי, טוב. מרגיש. יאללה, מתחילים? נראית חמודה. היי, שתי יפהפיות. תראי את סבתא בת 15. איפה מצאת? וואו. נראה? סבתוש. זה מהתעודה שלי. וואו. בואי נשים את זה הנהלת. מה השתנה? לא, אותו דבר. והדומה. הנהלת חשבונות איזה וכתיבה שיער במכונה. לא צריכי כוס, כמעט מלאה. קמח. זה כוס מידה שחוגגת בעוד 90 שנה. לא? בת כמה היא? המון. בימי קרח. איזה קרח את עושה? חצי אבקת אפייה. זה נראה ורוד. זה אבקת אפייה. מה עוד? רבע חמאה, אז 50 גרם. 50? כן, טיפה פחות? כן. סוכר. רבע סוכר, רבע כוס מידה סוכר? כן. מה עם ביצים? שכחנו ביצה כמעט שלמה. פתח אלמון עם קצת חלבון. יפה. יפה, רגע. עכשיו? עכשיו גלוש. צריך את הטאט שלך. אני? ברור, צריך את הטאט שלך. סבתוש, תעצרי שנייה ותסתכלי עליי, שיהיה אפשר לראות. תראי, רגע. רגע, תעצרי שנייה. שיראו את הבצק. תסתכלי עליי. בלי היד למעלה. שיראו. כן, תזיזי רגע את היד שלך ותסתכלי. יופי, כמו שנאמר, להודות גם על הטוב וגם על הרע. כן? צריך להודות. איפה נאמר שצריך להודות על הרע? לא. על הטוב נודה, ועל הרע לא. מאיפה זה? למה לא? אני לא זוכרת. כן, כשקרה לך רע אז היית מודה עליו?
אני לא יודעת אם הייתי מודה, אבל לא התלוננתי. זה היה בסדר. ידעתי שבסופו של דבר אולי יהיה טוב. קיוויתי, והתקווה התגשמה. תקווה זאת מילה מאוד גדולה, אני חושבת. כי זה גם למרחקים. את חושבת על זה גם למרחק, לא לרגע. ואת מחכה לזה, מצפה. זה ציפייה כמו שאת מחכה למשהו טוב. אז למה קיווית בחיים? שאת אומרת... אני קיוויתי שיהיה לי טוב וטוב לי. מה זה טוב? היום. יש לי משפחה, יש לי ילדים טובים, יש לי נכדים נהדרים, יש לי הכל. אני לא צריכה יותר שום דבר. יושבת ספונה בביתי, נהנית מכל דבר. מה חסר לי? זה היה הכי יפה היום, שאני יכולה ללכת. הלכתי לאט, ואני כל פעם נהנית מחדש מכל היופי שלנו, של המשק שלנו, של הירוק שלנו, שהכל כל כך יפה וכל כך מסודר. אין מילים. אני מאוד אוהבת את הים, אני אוהבת את הירוק, אני אוהבת הכל. תמיד אחרי ביקור אצל סבתוש, הכל היה נראה לי חיובי יותר, ובפרספקטיבה לגמרי אחרת. פעם, כששאלתי אותה איך היא אף פעם לא כועסת, וכשהמשכתי ושאלתי מה הכישרון שלה, היא ענתה לי אחרי הרבה הפצרות ובצניעות האופיינית לה, שהיא אוהבת אנשים. שבוע ביטור. זהו. אוקיי. עכשיו הגבינה, 500 גרם גבינה, סוכר רגיל, שלם? סוכי? חצי כוס כבד, רגע, אולי נשים רגע. חצי כוס סוכר, 2 כפות קמח. את צריכה כף? כן, אני לוקחת כף גדולה. יש כף הכף של הסבתא. זה כמו שיש... לזכר סבתא. רגע, לא, אז גבינה, סוכר, 2 כפות קמח, כוס חלב וקורצים. כוס חלב כן, זהו. ערבבנו טוב, שופכים על הבצק. את זה? את כל זה? זה צריך להיות ממש חלק, נכון? כן, כן, אני אראה רגע למצלמה את הצבע, בשביל שיהיה אפשר. תרימי, זה דברים אקטישים מעלה. כן, בטח. יכולים גם להביא לך לשתות טבע מכאן. יש לך אחריות הסרטנים. טוב, אמא, אנחנו צריכים להתחיל להתקדם. בסדר? גמרת ללמוד את השלט? מחר תשכחי, נלמד אותך עוד פעם. לא, את קוראת, תן לתאר אותך. מה יש לך לומר? מה יש לי לומר? זה נוח כמו הקורסה שלך? זה מצחיק אותי, שאני הגעתי לדבר כזה. איזה כיף. טכנולוגיה, שאני לא מבינה כלום. למה לא? הכל הולך על לחיצות כפתור. זה טוב בעינייך? זה טוב בעינייך? זה טוב מאוד, אבל צריך גם לחשוב קצת בראש, לא? יש מצב. איזה בדיחה. את עוד מעט בת 95. ראית מלא דברים בחיים, לא כולם היו טובים, החיים יש להם תקופות ממש לא טובות, ואת עדיין כזאת שמחה.
את כזאת נקייה. את אוהבת את כולם. אני לא מכירה מישהו שאת לא. זו השאלה. איך? כי אני חושבת שצריך לראות את הטוב שבאדם, לא את הרע. אני לא רואה רע באדם. לכל אחד יש משהו טוב, וצריך לגלות אותו. לראות את הכל בעין טובה, בלב שמח. זאת הדרך. בלב שמח, לחשוב כל הזמן על הטוב. סבתא, את כזאת משהו. אבל אני לא יודעת למה. ככה זה. ככה את וזהו. איזה דבר את. איך אני מתגעגע. נו בואי לגור איתי, סבתא. אני אתגעגע אלייך, מרוית. זה בגלל שאת ביתי היקרה. הלוואי שהייתה לי בת כמוך. ואת ילדתי המתוקה. איזה דומות. דיברנו על הכל. כשדיברנו על המוות, היא רק אמרה לי להמשיך לשמוח. היא ציוותה עליי לשמוח. היא אמרה לי שלא נורא אם כואב, שמה עם כמה חודשים לעומת הנצח. כוס מלח וגם סוכר? שימי את זה. קודם שימו את הדברים, ואז... רגע. קוט מלח. את זה. זהו, חכי, אל קוט תפעילי. מלח. אוקיי. ועכשיו סוכר זה גם קצת צריך? יקציב בסוכר. כמה סוכר סוכר? לא בזה, בכוסה מדידה כן. רבע. רבע. קצף עושים עם קצת מלח. וזהו. אני שומעת באוזניים שלי צחוק פעמונים. סבתא צחקה, כל כך הרבה. היא צחקה וצחקה וצחקה. וגם כשהיה לה קשה לנשום, האור בעיניים שלה המשיך לדלוק. המשיך להתרגש ממזג אוויר נעים, מעץ מלבלב, מאהבה.